שלומך? מה הולך? בסדר, עובדים על השפה, נזכרתי בבית. כן. שלוש שנים אני חושב. לא. מה פתאום? כי אני גר באיזה דירה שנתיים, ואני זוכר, כמעט שלוש שנים, כן, אני זוכר עוד לפני שעברתי לדירה שלי. כן? ארבע שנים. טוב. טוב, אני אשפוך פה. בעלך שילם לי. כן, וואלה. עכשיו הוא יצא, ממש הרגע. אז הוא אמר, אני חייב לזוז. תראי איזה שחור יצא. די. יואו. זה מהצפה שלי? כן, תראו, המחל מוקק. אני לא ממלא אותו. אז אני מכניס מים ניקים במחל הזה. כן. מהברז. ואז הוא מכניס את כל המים האלה לתוך הבד, והוא שואל החוצה לי בפנים. סרקולציה. מכניס, מוציא נקי, לבן, מכניס את המלוכח הזה. מה נשאר לך זהו? עוד קצת, אפילו שהוא קטנים. והכריות? עשיתי אותו בטח עכשיו. אז להשאיר את החלון הזה, תראו שאני אומר לך היום. מומלץ. אם את משאירה מעברה... לא, אני יכולה להשאיר, אין בעיה. פצצה. הוא מסוגרים, זה לוקח איזה זמן. ונראה את זה מטבש היום? תראה, זו בת שלי יחסית מטבש מהר מאוד. אה, סיימתי את עצמי, עובד. אוקיי.